דברים בשמכם, המוסמכות והמוסמכים, תשמיע כאן מעל הבמה נציגתכם, עורכת הדין עדי בן דוד. כבוד ראש לשכת עורכי הדין, עורך הדין דורון ברזילי, כבוד יושב ראש ועדת ההתמחות, עורך הדין אורן פרסקי, חברי נשיאות נכבדים, בני משפחה ואורחים יקרים, חבריי המוסמכים, ערב טוב. יש שתי דרכים לזרום בקוליות עם החיים, להאמין לכל דבר או להטיל ספק בכל דבר. שתי הדרכים חוסכות מאיתנו את הצורך לחשוב. הדרך הארוכה בצעדנו ב5 השנים האחרונות לימדה אותנו לחשוב. לחשוב לפני שאנו מאמינים, לחשוב לפני שאנו מטילים ספק. שמי עדי בן דוד, סיימתי לימודי משפטים ומנהל עסקים במרכז הבינתחומי בהרצליה. התמחיתי במשרד עורכי הדין צלם הפילוסוף רוזובקי צפריר תולידנו פשוט. ולכבוד הוא לי לשאת דברים במעמד מכובד זה. מספרים על משה זמורה, עורך דין צעיר מברלין ולימים הנשיא הראשון של בית המשפט העליון, שהגיע לארץ בשנת 1922 בפעם הראשונה, לראות מה יש בה. במכתב שכתב לאשתו ציין, הארץ יפה, בירושלים החדשה מצאתי חברה מכובדת ותרבותית, והחיים בה נעים. אבל בארץ ישראל יש כבר 7 עורכי דין יהודים. חיפשתי עבודה ולא מצאתי. בקיצור, ארץ ישראל לא צריכה עורכי דין נוספים. והיום אנו עומדים כאן בבנייני האומה, יותר מ1,000 מסמכים טריים המצטרפים בהתרגשות ובגאווה למשפחת עורכי הדין. ועכשיו מה? לאחר אותה דרך ארוכה אותה עברנו כדי להגיע לרגע הזה, רבים מאיתנו מוצאים עצמם בצומת דרכים. אם להיות כנה, גם אני מצאתי את עצמי לא פעם ניצבת בפני התלבטויות מקצועיות כאלה ואחרות, שכן אחד היתרונות בעולם המשפט הוא העושר שהוא טומן בחירו ומספר האפשרויות אותו הוא מציע, אך בכך, לעתים, גם חסרונות רבים. לכן, הייתי רוצה לחלוק עמכם עצה אותה קראתי בספר בשם מכתבים לעורך דין צעיר של פרופסור אלן דרשוביץ, פרקליט בכיר המתארח בימים אלה בוועידת ישראל לעסקים. והעצה היא, אל תשמעו לעצות. או ליתר דיוק, אל תשמעו לעצות מן המוכן. תעבדו במשרד בוטיק, תעבדו במשרד גדול, תפלסו את דרככם לשותפות, תעבדו במשרד ממשלתי, תעבדו לטובת הציבור, ייכנסו לעולם העסקים, לכו לפוליטיקה. אני בטוחה ששמעתם את רוב העצות הללו. ישנם המייעצים את אותה עצה סטנדרטית ממוכן לכל מי ששואל, וגם לכמה שלא שואלים. אך עצה, כדי שתהיה בתועלת, חייבת להיות תפורה על פי מידתו של כל אדם ואדם. ישנם עורכי דין צעירים שנולדו להיות שותפים במשרדים גדולים, יש להם את הכישורים הנחוצים כדי להגיע לראש החץ. אחרים נוטים מטבעם לתפקידי סולו, פורחים בעבודה עצמאית ללא היררכיה. יש את אלו המתאימים למשרות ממשלתיות, המרגישים כנלחמים למען הצדק והמדינה. בעוד אחרים מתקוממים נגד הממשלה, התאגידים ודמויות סמכותיות אחרות. היופי בעולם המשפט הוא שיש תפקיד המתאים כמעט לכל צורך. ואם אין תפקיד קיים, אפשר ליצור אותו. אבל אל תקבלו עצות המשקפות את האישיות ואת סדרי העדיפויות של נותני העצות, אלא אם אתם רוצים להידמות להם. גלו איזה פוזיציה מתאימה לכם ביותר כאינדיבידואלים, בעלי צרכים וטעמים מיוחדים. אין מסלול קריירה ההולם את כולם. כנראה שיש יותר מדרך אחת נכונה, אך לבטח יש כמה וכמה דרכים שאינן נכונות. חיה בתוך אורך, לא באורו של מישהו אחר. עכשיו, לאחר שהוסמכנו, אנו יוצאים לדרך חדשה מלאה בהזדמנויות ואתגרים. ספר דברים מצווה עלינו צדק צדק תרדוף. והפרשנים שואלים, מדוע המילה צדק חוזרת פעמיים? יש שאומרים כי לצדק משמעות שונה, כאשר אדם פועל למען אחרים,
וכאשר הוא פועל למען עצמו. בתור עורכי דין, אנו משמש באי כוחם של אחרים, ולעיתים עשיית הטוב משמעה עשיית הטוב עבור הלקוח. אך יש לזכור כי עלינו לשרת גם את מטרותיו המהותיות של המשפט, וגם את תכליתה של הדמוקרטיה. עריכת הדין אינה רק מקצוע, אלא גם שליחות, ייעוד אישי וחברתי. בידינו הכוח לסייע בהטיית הכף כדי להכריע, ליצור דו-שיח, להביא לפשרה, להשפיע ואף לשנות. אנו נושא הכלים של המערכת המשפטית, ובארגז הכלים הכבד שלנו נמצאים בין היתר ספר החוקים, מאזני הצדק, אבני זכויות היסוד ומצפן המוסר והיושר. כעת עלינו לעשות שימוש בידע ובכלים המשפטיים כדי לפתח את החברה הישראלית, להופכה לחברה טובה יותר. בשמי ובשם חבריי המוסמכים, ברצוני להודות לאלו אשר ליוו אותנו במסענו הארוך להסמכה. תודה לסגל המרצים במוסדות האקדמיים השונים, אשר עברו את סימוננו והפרו את מחשבתנו. תודה למאמנים וללשכת עורכי הדין, אשר ליוו אותנו בהתמחות. וכמובן, תודה מיוחדת למשפחות האהובות שלנו. אשר ליוו אותנו וסיפקו רוח גבית איתנה כאשר נחלש כוחנו. מאחלת לכולנו בהצלחה רבה בכל אשר נבחר. עורכת הדין עדי בן דוד בשמכם המוסמכים. כאן נקרא מדי שנה בשנה מעניק ראש הלשכה באופן אישי את תעודות ההסמכה למוסמכות ולמוסמכים שקיבלו את הציונים הגבוהים ביותר בבחינות ההתמחות בכתב של הלשכה. אני מתכבד להזמין את המוסמכות והמוסמכים המצטיינים לקבל את תעודותיהם מידי ראש הלשכה, ראש לשכת עורכי הדין בישראל, עורך הדין דורון ברזילי. אני אזמין את המוסמכים לפי סדר המחוזות. המצטיין במחוז ירושלים, מר ישראל ליכטיג. המצטיינים במחוז תל אביב, הגברת עדי בן דוד. הגברת מורן וקמן. הגברת יסמין זיו. מר ליאור חוצב. הגברת רותם יוז.